אחר צהריים טובים לכם, אני שמחה שכולכם נשארתם כאן לפאנל מעניין וחשוב מאוד בנושא. הפאנל נקרא, אני חושבת שאני נמוכה יותר, ויקיפדיה. את מה להוריד? את המסך. את מה להוריד? רגע, אבל אז... אז את מסתדרת בלי זה? לא. אז מי שלא רואה תסתדר. שנייה אחת, אני רק אפילו מצגת. בשמחה. נושא הפאנל, ויקיפדיה ונשים בראייה אקדמיה, היבטים תיאורטיים ופרקטיים. יש לנו שלוש דוברות, כל אחת תדבר בין 12 ל-15 דקות, ונפתח אחר כך גם זמן לשאלות מהקהל. הדוברת הראשונה שלנו, דוקטור טל ארטן ברגמן, מהפקולטה לרווחה ובריאות בית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, שתדבר בנושא התשמע קולי, האם נשים מהוות קבוצה מוחלשת בויקיפדיה. תודה. תעשה לי למצוא את המצגת שלך. לא. לא? תודה. אוקיי, סליחה. כל מרצה אישה צריכה חבר טוב שיעמוד לידה ויעזור לה לעלות. אני צריכה. אוקיי. עלו פה היום, ככה, במהלך הפאנלים ובמהלך הדברים, המון המון סיבות והמון המון התנסויות אישיות שאנשים ככה הביאו, המון המון דיונים. אני הלכתי לספרות קצת וניסיתי לבדוק מה נבדק, ניסיתי להתייחס לזה בהקשר של ויקיפדיה וניסיתי להתייחס לזה בהקשר של טכנולוגיה באופן כללי. חשוב לי מאוד להגיד שני דברים בהקשר הזה. אחד, אנחנו צריכים להפריד בין שני דברים לפני, בכלל שאנחנו מתחילים לזכור את התיאוריה. תיאוריות מסתכלות על העולם בצורה מאוד מאוד דיכוטומית. היא מנסות להסביר תופעה באמצעים תיאורטיים. לא, המציאות שלנו היא לא מציאות, היא לא מציאות שחור לבן, היא לא מציאות דיכוטומית. הרבה מאוד מהדברים אני רוצה, אני מטרה בכם, מבקשת מכם, לנסות להסתכל על, על הסוגיה של נשים בויקיפדיה, א', לא בצורה סטריאוטיפית, אלא בצורה רב-מימדית יותר. בצורה שיכול להיות גם וגם וגם וגם. ודבר שני, שנורא נורא חשוב להתייחס אליו בדיון, זה בעצם הפער בין שני צירים. הציר הזה, אחד זה ציר האחריות, של מי האחריות לשנות את המציאות הזאת, והציר השני הוא המוטיבציה. האם לנשים או לפרטים, או למה לפרטים יש מוטיבציה לתרום או אין להם מוטיבציה לתרום. אוקיי? אז בעצם מתחילת... לא עובד לי? אוקיי. בעצם מאז שוויקיפדיה בעצם מתקיימת, גם מבחינה מחקרית אנחנו מסתכלים על השאלות, מי בעצם כותב, מי תורם לפיתוח מאמרים או ערכים בוויקיפדיה. ואנחנו יכולים לראות שיש פערים גדולים מאוד בין קבוצות מיעוט בכלל, או קבוצות מוחלשות בכלל בחברה, וההתייחסות שלהם והמיקום שלהם בוויקיפדיה. אלה הם נתונים שמצאתי מן העולם, אני נתבקשתי לקצר אז אני לא אקרא אותם, אבל בסופו של דבר אנחנו יכולים לראות שיש התייחסות הולכת וגוברת, שיש יותר ויותר עורכים גברים, שנשים משתמשות יותר בוויקיפדיה לקריאה מאשר לעריכה, ושמקומם בשיח הוא יותר פסיבי ופחות אקטיבי, וזה נתונים שנמצאו בעולם לאורך השנים. אנחנו יכולים לראות את הנתון האחרון, שהוא הנתון הכי מעניין לדעתי, שהפערים האלה נסגרים. שאם אנחנו מסתכלים על שיעור הנשים שהצטרפו לצוות האורחים של ויקיפדיה בעולם, באופן כללי בממצאי סקרים שקיימים, אם ב-2011 דיברנו על 16.5%, לפני כן, ב-2001-2004, האחוזים היו נמוכים הרבה הרבה יותר, 3%. אנחנו עוד פעם, אנחנו מדברים פה על ממוצעים, אז חשוב מאוד להבין שאנחנו משתמשים בסקרים קיימים, סקרים הם מוטים, סקרים לא בהכרח מציגים את המציאות כמו שהיא, סקרים מציגים מי שמוכן לענות לנו בעצם לשאלונים מקוונים. אוקיי? אם אנחנו, סקר ויקיפדיה ישראל בעצם הראה שהיום אנחנו מדברים על 23% אורחות בויקיפדיה, לא קוראות, אורחות, נשים שבחרו להשתתף בסקר שאנחנו עשינו ב-2013, נשים שבחרו, מדובר על 23%.
יש טענות כבר תוך כדי שניתחנו את הממצאים, כל מיני אנשים הגיבו ואמרו, יש הרבה יותר, אני מכירה אנשים ואני וכדומה. זה נתונים שאנחנו בעצם מוצאנו ממי שמוכן לענות לנו. הסקר עמד 10 ימים, 7.5 ימים אני חושבת. אלה האנשים שענו לנו, 23% נשים אורחות. כשמסתכלים על הספרות בכלל, מנסים לראות, קרן, איך אני מבחינת זמן? אוקיי. שמנסים להסתכל בספרות, רואים שיש בעצם 3 תיאוריות שמנסות בעצם להסביר למה נשים או למה הפערים המגדריים האלה קיימים. אלה 3 תיאוריות שאנחנו דיברנו עליהן, דיברתם עליהן ברמת הממצאים. אחת מהן היא תיאוריית הפער הדיגיטלי, אנחנו תכף נדבר עליה. אחת מהן היא תיאוריית הקונפליקט, והשלישית היא הזמן פנוי או תיאוריית ה-time allocation. אלה הן 3 תיאוריות שקיימות בפסיכולוגיה באופן כללי, שבהם אנחנו בעצם משתמשים על מנת לנסות להסביר את הפערים האלה. אני כבר רוצה לתת לכם ספוילר, אף אחת מהן לא מסבירה את התופעה ואת כל ההיבטים של התופעה הזאת. התיאוריות האלה מנסות בעזרת כלים מסוימים לתת, בסופו של דבר יכול להיות שבסוף ההרצאה הזאת תגידו גם וגם וגם וגם, וזה מצוין. אוקיי? הפער הדיגיטלי בעצם זה תיאוריה שמדברת באופן כללי על הבדלים בין קבוצות ברשת בשימוש בטכנולוגיה דיגיטלית. אנחנו מדברים בעצם על 3 אלמנטים כאן, נגישות מוגבלת לטכנולוגיה, למחשבים וכדומה. נגישות מוגבלת בתוך הטכנולוגיה, אוקיי? הערכים שאנחנו דיברנו עליהם, השיח, הנורמות, החוקים שאנחנו מדברים עליהם בוויקיפדיה, אלה הם גם כן בעיות שיכולות לתרום לפער הדיגיטלי. והשלישית היא בהירות טכנולוגית, חוסר ידע בטכנולוגיה. אוקיי? אנחנו יודעים שבאופן כללי גברים משתמשים באינטרנט, אני לא רואה, אז אתם תצטרכו לסלוח לי. אוקיי. דרישת לכתוב ערכים בוויקיפדיה, אנחנו צריכים לדעת להשתמש בוויקיפדיה, אנחנו צריכים לדעת להשתמש במחשב, אנחנו צריכים לדעת להשתמש ב-HTML, אנחנו צריכים לדעת לערוך. אנחנו יודעים שגברים ונשים משתמשים, יש פערים בשיעורי השימוש שלהם באינטרנט באופן כללי, ובמה הם עושים בתוך האינטרנט גם אנחנו יכולים לראות פערים. אנחנו יכולים, הבאתי לכם נתונים של סקר של הלמ"ס, יש אפשרות לקדם את זה? דרור, מישהו? יש אפשרות לקדם את המסך? שהוא יהיה יותר קרוב. מה, זה גם לא הלפטופ שלי, אבל אני אשמח לאמץ אותו. לא, לא, הוא לא שלי. חוץ מזה שאני אישה, אני גם 3/4 עיוורת, אז אתם תאלצו לסלוח לי, אוקיי? אנחנו יכולים לראות שבעצם יש פערים בשימוש בטכנולוגיה ובמחשבים. אם אנחנו מדברים על סקר כללי מ-2011, אני יכולה להגיד לכם שיש לנו גם נתונים של סקר עכשווי, הפערים האלה פחות או יותר נשמרו. מדברים על 75% מכלל הגברים בני 20 ומעלה ועוד 70% מהנשים, ו-71% לעומת 67 משתמשים באינטרנט. זה פערים מאוד מאוד משמעותיים, אם אנחנו מתייחסים לקבוצות הגיל השונות ולניתוחים, זה פערים שיש להם ביטוי מאוד מאוד משמעותי מבחינה סטטיסטית. אוקיי? אם אנחנו מדברים על מי נמצא בשיח וכדומה, זה כן פערים מאוד מאוד משמעותיים. נכון. בהחלט, אנחנו עושים את זה גם, ואנחנו בסך הכל מנסים גם להתייחס למה גורם לפערים האלה, אבל אני כן רוצה לנסות להראות כאן את הפערים כמו שהם מצטיירים במדינת ישראל, כי אנחנו מנתחים בעצם את הסקר שקיים במדינת ישראל היום. אופציה נוספת זה שנשים פחות, יש להם פחות מחוברות למקצועות, הנטייה שלהם למקצועות ריאליים. לא, לא עוזר, אבל תודה. ככה זה כשזה קטן, כן. אוקיי, אנחנו יכולים לראות שבסך הכל לנשים ולגברים יש נטיות שונות מבחינה מקצועית. לצערי הרב, הפערים האלה משתמרים בכל העולם וגם בישראל, ואפילו יש טענות מסוימות, תלוי איך אנחנו מנתחים אותם, הם גם גדלים.
למרות הרבה מאוד ניסיונות בעצם לצמצם את הפערים האלה, הם עדיין קיימים, נשים יש להם פחות נגיעה במקצועות טכנולוגיים, ויש להם ייצוג הרבה יותר גדול, גם במחקר, גם בעשייה וגם בעבודה, במקצועות הומניים. כן, אוקיי, זה היה מהיר. רגע, וכאן יש איזושהי סתירה, מכיוון שבשביל הוויקיפדיה צריך לכתוב, זה אנשים, יש להם יכולות יותר חוות. נכון, אבל אנחנו מדברים... את עומדת על הבמה, סליחה, אני מוכרחה לציין כי זה נורא בלעת. את דוקטור ואת בנית מצגת, ומבחינה טכנולוגית יש לך פה אין לי שום קשיים, יש לי קשיים של ראייה, אין לי קשיים טכנולוגיים. את פתרת את הבעיה, את פותרת את הבעיה בכל מיני דרכים. אני חושבת שזו לא הבעיה. הפער, סוף כל טכנולוגי, הוא לא הבעיה לדעתי. אני מנסה... אם אפשר להשאיר זמן לשאלות בסוף, ניתן לכל אחד, תרשמו את השאלות וניתן זמן בסוף לשאלות כדי שניתן לכל אחד מהדוחות. אני רוצה להציג שלוש סיבות אפשריות לזה, וכמו שאמרתי, לדעתי, עוד פעם, אולי בתור אישה שאני לא מסוגלת להגיע ל-one decisive answer, אני חושבת שזה גם וגם וגם, אבל אני באמת רוצה ככה לתת מקום לשלושת הגישות השונות. אז אנחנו יכולים לראות באמת גישה, אנחנו יכולים לראות את זה גם בנתונים של הסקר שלנו לגבי הפילוג של ההשכלה של המשתתפים. עכשיו אנחנו מגיעים לתיאוריה הכי מעניינת לדעתי, תיאוריית הקונפליקט. תיאוריית הקונפליקט אומרת שהחיים שלנו רצופים קונפליקטים. חלק מההתפתחות שלנו היא בעצם אנחנו עושים אותו דרך קונפליקטים, דרך תקשורת עם הסביבה, ואנחנו בעצם, מבנה הכוח, הנורמות החברתיות והמבנה הפסיכולוגי שלנו נבנה בעצם ההתמודדות שלנו עם הקונפליקטים השונים. אוקיי? עכשיו אנחנו יכולים לראות שפנייה של עריכה, של, ואתם דיברתם על זה הרבה, פנייה ועריכה של ערך בוויקיפדיה דורשת המון שימוש במיומנויות של ניהול מסע ומתן, של להידיין, של לעמוד על דעתך, אוקיי? להתווכח זה מילה אחרת, אבל גם לעמוד על דעתך, לנסות להציג גישה שהיא נרטיבית, גישה שהיא ניטרלית ככל האפשר. נשים באופן כללי, כאשר הן עומדות מול כזה דיון, יהיה להן מאוד קשה. עוד פעם, מדובר על מגמות כלליות, ואני חשוב לי מאוד לצאת מהשיח המגדרי, יש נשים ככה ויש נשים ככה, אנחנו מנסים בסך הכל אבל לראות מגמות כוללות. הנכונות של גברים ונשים להשתתף בפעולויות כאלה, משפיעה על היקף הפעולה שלהם בוויקיפדיה. נשים מגיבות לקונפליקטים ברמות גבוהות יותר של עוררות רגשית, פיזיולוגית ופסיכולוגית. אנחנו רואים עלייה ברמות הקורטיזול, ואני לא רוצה להיכנס בכלל לכל ההקשרים האלה, אבל בסופו של דבר, כאשר אנחנו רואים מה קורה לנשים שהן מתמודדות עם קונפליקט, נשים מתמודדות עם קונפליקט בצורה, העוררות הרגשית והקוגניטיבית שלהם עולה. אוקיי? בפסיכולוגיה התפתחותית אנחנו גם יכולים לראות באופן כללי, לאו דווקא בהקשר לוויקיפדיה, שגברים ונשים, גברים נוטים להגיב בעוינות, בעוד נשים מחפשות את הפשרה במקרה שהם יתמודדו עם זה, כי בדרך כלל מה שהם יעשו או מה שהם ייתו, התגובה הראשונה שלהם תהיה הימנעות מהקונפליקט, אוקיי? פשוט לצאת מהשיח. את תתני לי עוד שתי דקות בכל זאת, אוקיי? לחץ חברתי ונורמות, שאישה אסרטיבית, היא משלמת מחיר, היא משלמת גם מחיר מבחינה פסיכולוגית מול עצמה וגם מבחינה חברתית. וכולנו מכירים את השיח הזה גם בוויקיפדיה, אני מכירה אותו מוויקיפדיה האנגלית, גם בוויקיפדיה, that bitch, אוקיי? וזה קיים. גברים, אנחנו נשמע את הדיון הזה פחות לגביהם, אוקיי? שמיעתם את זה בוויקיפדיה מעברית, זה אנשים שחסמו. אוקיי. עכשיו, עוד דבר שעלה גם מבחינה מחקרית, זה הבדלים בתחושת הביטחון בידע ובמיומנויות. גברים נוטים הרבה יותר מהר, כמו שאמרו קודם, ללחוץ על האנטר, הם הרבה יותר בטוחים בידע שלהם, גם שאין קשר בין רמת הידע לבין רמת הביטחון שלהם. גברים הרבה יותר שמחים גם לחלוק את הידע הזה עם אחרים. אוקיי? לעומת נשים. נשים גם שהן מומחיות, גם שהן מומחיות גדולות וכדומה, גם ברעיונות שעושים עם נשים שעורכות בוויקיפדיה, אומרים, לא חשבתי שאני יודעת מספיק, אוקיי? או כאשר הן מקבלות הערה, הרבה פעמים מה שקורה לנשים באופן סטריאוטיפי, הן אומרות, הן לוקחות אחורה. גם בגלל שהן מפחדות מהקונפליקט או לא רוצות להתמודד עם הקונפליקט, וגם בגלל שהן לא בטוחות בידע שלהן. בעוד גברים בדרך כלל מתעלמים, או יותר בנטייה, מתעלמים מביקורת שלילית, נשים לוקחות את זה אישית,
רמת העוררות הרגשית שלהם, כמו שאמרנו, עולה, ובסופו של דבר הם גם לוקחות את זה לכיוון של חוללות עצמית, או ביטחון עצמי, או ביטחון בידע שלהם נמוך יותר. אוקיי? ואנחנו יכולים לראות גם, בסקר האורחים שלנו, איפה נשים וגברים, בעצם אנחנו יכולים לראות איפה הם תורמים. שנשים ייקחו תפקידים יותר פסיביים של ניטור וכדומה, גברים ייקחו יותר תפקיד של עריכה. שוב, לא הבדלים משמעותיים, ואני רוצה להזכיר לכם מי ענה לסקר, אורחות, אוקיי? אנחנו לא מדברים על כל אלה שניסו פעם אחת, חטפו את זה בפנים ועברו הלאה, אוקיי? זה האנשים שנשארו, זה האנשים שהסכימו לענות לנו לסקר, אוקיי? ביקורת על אחרים אני אעזוב, ודבר שלישי, ביקורת, תיאוריית הזמן הפנוי, נשים יותר עסוקות, שאולה העלתה את זה קודם באחד הפאנלים, נשים יותר עסוקות, לוקחות על עצמם משימות, קרן עוד שנייה תהיה מאוד אגרסיבית עליי, לוקחות על עצמם משימות, לוקחות על עצמם יותר משימות, גם עוד פעם, ממצאי מחקרים כלליים מראים שגם בעידן הזה, בעידן השוויון, עדיין לנשים יש יותר אחריות על פעילויות יומיומיות ולסדר היום של משפחתן, ולכן יש להם פחות זמן פנוי. בממצא הסקר שלנו אנחנו יכולים לראות שזה לא בדיוק המצב, אוקיי? נשים מדווחות על זמן פנוי, בערך באותם תדירות, ממוצע, אנחנו לא ראינו הבדלים בין גברים לבין נשים בסקר שלנו. עכשיו אנחנו לא צריכים להסתכל על ויקיפדיה באופן כמקרה יחיד, אנחנו יכולים לראות שבאופן כללי נשים יותר פחות מעורבות בשיח, פחות מעורבות בפעילויות קהילתיות, הן פחות מעורבות בכלל בדברים שדורשים אקטיביות בנט. זה סתם לקחתי לכם איזושהי דוגמה כוללת. להראות לכם שנשים בסך הכל פחות מעורבות, אנחנו יכולים לראות שמבחינת ויקיפדיה, עוד פעם, נתונים שיש מהעולם, יש עלייה באחוז הנשים שמשתמשות, יש לנו אחוז עלייה גדול באחוז הנשים שעורכות ולא רק קוראות. ואז תשאלת בעצם השאלה, א', האם נדרשת פעולה מכוונת להעלאת התרומה שלהם, למה זה חשוב בעצם, את זה כבר שמענו בהרצאות הקודמות, אבל נשאלת השאלה עוד פעם, אני חוזרת למה שאמרתי בתחילה, הציר הזה של בין המוטיבציה לבין האחריות. מצד אחד יש אנשים שמטילים את כל האחריות, נשים צריכות להעיז יותר, נשים צריכות להשתתף יותר, מי אמר שנשים רוצות יותר? אוקיי? וצריך להבין מה משפיע על המוטיבציה של נשים. לאחר מכן, לאחר מכן אנחנו נוביל אותם דרך חשיפה וכדומה, אנחנו יכולים בעצם להשפיע על דפוסי השימוש והתרומה. תודה.